טוב, יש פה הרבה גברים, אז כן, כפיים לגברים, סוחטי הכפיים פה. אני יוצא לפעם, אני מחכה לשעה 2 בלילה. זה מה שנקרא אצלנו בחבר'ה זמן פצועות, שכל הכוסיות הולכות, נשארות רק הנואשות, אין מצב שאתה לא מזיין, כל החבר'ה יאללה שוערים עולים, שוערים עולים, תופס את הכי גונפה בבר וזורם איתם. הבעיה היא שבזמן האחרון נהיו גונפות חוצפניות. אני אמיתי לגמרי, אני מתחיל עם בחורה מכוערת בפאב, בא אליה, אני מתחיל איתה, מכוערת, אני, כן, מזמין אותה לבירה, אני מזמין אותה לבירה, היא בשיא חוצפתה דופקת לי פתאום, אני מקווה שלא שמת לי בפנים סם אונס. מי ישים לך סם אונס? זה לא אפקטיבי, אתה יודעת כמה עולה סם אונס היום? זה כמו לעשות הזקה לסובארו ג'אסטי. אין פה הצדקה. אנחנו נוסעים אליה הביתה, חוצפנית, היא עושה לי פתאום, באמת, היא עושה לי כזה, אתה לא תספר לאף אחד ששכבנו, נכון? אני? אל תספרי לאף אחד ששכבנו. טוב, חלק מכירים את השיר. מה? אני מסתכלת בצלילה מהצד השני של הבר, מחייכת עם מפלת החיוך מאושר. מזל שאני בת 16 השמיני, מרים את הלחיים ושואלת למה לא הסתכלת בעיניים. לא נעים לי להגיד שהייתי מעוקר מפירות על היין שלה, אז מה אם היא קצת גם אדם עולים על הטוסטוס לבירה, מנסה לשכנע שתשאיר את הקסדה. לקחתי עוד שוט וקיביתי אורות, היה נחמד מאוד, אבל פתאום היא נשארה לישון. תקחי מונית הביתה, את לא באה לי טוב, את רק הורסת את הפנצ'לי של המקום. חצי סמונה שהיא תלך והיא לא מתעוררת, מעלה גירה ונוחרת, ואני מצחצח שיניים עם טרפנטין, מקלל את פינלנדיה ואת הבעלים של הבר, ומנסה לרמוז לה, בואנה כבר ממש מאוחר.